שלום, שמי שרי, והיום נלמד מה עושים במצב בו שכחנו את הסיסמה שלנו לכניסה למערכת. כרגע אני רוצה להיכנס למערכת ושכחתי את הסיסמה שלי. אני אלחץ על הקישור שכחתי סיסמה, ובחלון שנפתח לי אני אזין את הדואר האלקטרוני, איתו אני נכנסת למערכת. אני אלחץ על שחזר. מייל עם פרטי התחברות נשלח לאימייל שהזנת. אני אלחץ על אישור, ואני אלך למייל שלי כדי לפתוח את המייל. קיבלתי מייל שחזור סיסמה, וכרגע ניתנה לי סיסמה זמנית. את הסיסמה הזמנית הזו אני הולכת להעתיק, ואני אלחץ על הקישור לכניסה, לחץ כאן. כרגע אני אכנס עם הסיסמה הזמנית שקיבלתי, הזנתי את הסיסמה הזמנית ואני לוחצת על להיכנס. עכשיו אני צריכה ליצור סיסמה חדשה, קבועה, במקום הסיסמה הזמנית שקיבלתי. אז הסיסמה הישנה שלי היא הסיסמה הזמנית, והסיסמה החדשה אני כרגע אצור אותה. אני לוחצת על עדכן, וכרגע נכנסתי למערכת. שימו לב כי מעכשיו הסיסמה הקבועה שלכם היא זו שזה הרגע יצרתם. שיהיה בהצלחה.